תראה לי לראות את הרגע. סער אוהבים אותה, סער! בוא תעריף לכם. סער! בוא תעריף לכם. בוא תעריף לכם. בוא תראה אותו, הוא אומר. התרגשתי מאוד, כבוד גדול לארח את ראש הממשלה, במיוחד שאני נכה צה"ל, ולא צריך לשכוח שיוני נתניהו, אח שלו, הוציא אותי מתוך האש לפני 44 שנה, שנתיים או שלוש שנים לפני מבצע אנטבה. Oh, yeah.